אשתי בזמן האחרון משגעת אותי, חבל על הזמן, סובלת מכאבי ראש כל הזמן. ככה שמעה פה ושם רחשים שאומרים לה שזה משהו שקשור לקרינה. שיגעה אותי לחפש מישהו מומחה לבדיקות קרינה, נכנסתי לאינטרנט ומצאתי את רדיטק, מהנדס מומחה עם כל התארים בפיקוח הגנת הסביבה, והחלטתי להזמין אותו ופעם אחת ולתמיד לדעת מה קורה. ערב טוב, מה שלומך? שלום לך, שמואל, מרדיטק. הזמנת אותי לבדוק לך קרינה? כן, אשתי משגעת אותי. בבקשה. מדהים. אני יכול לשים פה את הדברים שלי? כן, בכבוד, בטח. אשתי בזמן האחרון סובלת מכאבי ראש, והיא טוענת שזה ממשהו, קרינה שקורית פה. אני לא יודע אם זה מאחד המכשירים, האנטנות הסלולריות פה בסביבה. אז אנחנו תקף נבדוק הכל. אני אשמח שאתה תעשה לי פה בדיקה מקצועית, וגם ראיתי שיש לך את כל התעודות, ואתה מהנדס אלקטרוניקה עם שני תארים, ואני סומך עליך. כן, מה שאני עושה, זה מכשיר למדידת קרינת חשמל. זה מכשיר של חברת ג'יגה הרץ, זה מכשיר בין הטובים ביותר בעולם. זה מכשיר מדידה שהוא דוגם בקצב של כמעט 500 פעם בשנייה, גם אם אני רץ איתו, אז הוא יכול לבדוק. המכשיר הזה שאני מאושר על ידי המשרד לאיכות הסביבה. בוודאי, בוודאי, בלי זה אסור לי לעשות את המדידה, אני חייב שלכל מכשיר יהיה גם תעודת קיול. כאן זה מכשיר לבדיקת קרינת רדיו. זה מכשיר, מה שהמיוחד בו, זה מכשיר שיודע לבדוק עד ל-40 ג'יגה הרץ, שזה גם הדור החדש של האנטנות הסלולריות, ה-G5, כן. הוא יודע לבדוק איתה. שמעתי את המושג הזה, אני לא יודע מה זה, אבל בסדר. בואו נתחיל לבדוק, אנחנו הולכים עם שתי המכשירים, אנחנו נבדוק בתוך המטבח, נעבור לחדרים ונחפש. אני רואה בבקשה. כאן שהקרינה היא סביב ה-0.7 מבחינת החשמל, קרינה סלולרית היא קרינת רדיו, היא סביבות ה-0.5 מיקרוואט לסנטימטר. יש לנו פה עלייה חזקה מאוד בקרינה. שים לב, קפצנו פה לסביבות ה-8-10. של החשמל. של החשמל, ארון חשמל. יש פה לוח חשמל מאחור. בדיוק, ארון החשמל הוא מאחור. שים לב, איך כמה המכשיר רגיש, שאנחנו רק התקרבנו, המכשיר כבר העלה לנו כאן את הקרינה הגבוהה. כן. אנחנו נמשיך הלאה לסעוק את כל... אז לא לעבוד שם. לא, לא, רצוי מאוד, לפחות 70 סנטימטר מטר. ליתר ביטחון, שים לב, יש כאן את הקיריים של את התנור אפייה. כשהתנור אפייה עובד, צריך לשמור מרחק של לפחות חצי מטר, יש כאן קרינה גבוהה מאוד. אוקיי. כן, אני רואה שאתם משתמשים בקיריים גז ולא חשמליות. מצוין, לקיריים גז אין קרינה. היה לי חשמל והיא הוציאה את זה בגלל זה, שהיא טוענת שגם זה. יש לנו כאן גם טלפון אלחוטי. שים לב, עיקר... רוצה שאני אפעיל אותו? לא, אני רואה, שים לב, אנחנו קפצנו מ-0.5 כאן בקרינה הסלולרית, קרינת הרדיו, קפצנו ל-1. בוא תרים את הטלפון, אתה תראה שזה יעלה, הקרינה תעלה עוד יותר. הנה, קפצנו ל-3, ברגע שהפעלת. שים לב, זה אמנם עומד בתקן, בהמלצות של המשרד להגנת הסביבה. אני שם את זה צמוד לאוזן, ואז מתגן לי את האוזן. דרך אגב, הקרינה של המכשיר הסלולרי, והטלפון האלחוטי, לטלפון האלחוטי הקרינה שלו יותר חזקה מהסלולרי. כן, או, אשתי אוהבת לדבר איתו הרבה, לפעמים זה שעות, והיא... כמה שיותר להפחיד. היא חשבה שזה פחות. לא, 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 זה קרינה חזקה מאוד, ואנחנו רוצים כמה שפחות קרינה. כן. כמה שפחות קרינה, זה יותר בריא. אוקיי. בואו נמשיך הלאה. אנחנו ממשיכים עם שתי מכשירים, אנחנו בודקים בכל מקום ומקום, גם את קרינת הרדיו וגם את הקרינת... החשמל. יש לי פה מודם, אולי המודם הזה מקרין של הווי-פיי. קודם כל יפה מאוד, הנה יש לנו קצת עלייה כאן מהראוטר. קודם כל מצוין שהראוטר נמצא פה בתוך הארונית ולא על שולחן. אנחנו ממליצים להיות במרחק של 2 מטר מראוטר ולא לשבת קרוב לראוטר. מעולה, אז אני רחוק ממנו. זה מקום מצוין, מצוין לראוטר. הסלון שלי רחוק ממנו. מצוין. בואו נמשיך הלאה. פה זה החדר שינה, ואשתי ישנה שמה.
מכשירי חשמל, יש טלפון אלחוטי, יש... פה ישנה? יש פה, כן, ישנה בצד הזה. יש כאן קרינה גבוהה מאוד מהרדיו שעון הזה. מה זה הדבר הזה? למה אתה צריך את זה כל כך צמוד? שים לב כמה הקרינה. היא מתעוררת מזה. 22? מה? זה המון. זה המון. כמה מותר? מותר בבית עד 4, אבל שוב פעם, קרינה זה לא ויטמינים. היא ישנה 8 שעות, אז לא פלא שכבר לה את המוח. אז היא קמה בבוקר עם כאב ראש. אז תוציא את זה, שים את זה שם ממול, להרחיק את זה. לא צריך לזרוק את זה, פשוט שים את זה שם ממול. 2 מטר. להרחיק, תראה אם אנחנו מתרחקים. חצי מטר, תראה, זה כבר יורד בצורה קיצונית. איזה יופי. וואו, זהו, זהו. בוא נראה גם פה את הטלפון הלחוטי. שאני אפיל לך אותו? תקף אנחנו נראה שאנחנו מתקרבים אליו. גם פה, למה אתה צריך את הטלפון הלחוטי כל כך קרוב אליך? שים לב, 08, בלי להרים את הטלפון, שאתה תרים אותו זה יקפוץ בכלל. כן. שים אותו לפחות שם ממול על איזה טלוויזיה ולא כל כך קרוב, כי הקרינה היא גבוהה ואנחנו לא צריכים את זה. יוסי, שים לב, אנחנו ראינו שם את הרדיו שעון, שהוא מכניס קרינת חשמל חזקה מאוד, ועוד יותר מזה שישנה, אשתך ישנה שם קרוב, זה מאוד מסוכן, זה לא בריא. ארגון הבריאות העולמי קבע שקרינת חשמל בממוצע יומי מעל 2 גורם אפשרי לסרטן. לא צריך את זה קרוב אליך. דבר שני, יש לך כאן את הטלפון האלחוטי, שהוא ממש על הראש. אתה לא צריך אותו כאן קרוב, להרחיק אותו. מה עוד שבטלפון, במכשיר סלולרי רגיל, הקרינה היא בזמן שאתה משוחח, בעיקר. פה בטלפון אלחוטי הוא כל הזמן קבוע. משדר. קבוע משדר לך את הקרינה. חבל, סתם, קרינה זה לא ויטמיני. אוקיי, יוסי, שים לב, אני כמעט משוכנע שהכאבי הראש של אשתך, המקור שלהם, זה בעיקר הטלפון הרדיו. הרדיו שעון שם, הרדיו שעון. אוקיי, אני ארחיק אותו כבר. שהוא ממש קרוב. אני מציע לך, ממליץ לך מאוד מאוד להוציא את זה משם, שים אותו פה על השידה, לפחות לכמה ימים, ותראה מה קורה. אוקיי, וגם את הטלפון. וגם את הטלפון. ולכם אני אומר, אם יש לכם שאלות בנושא קרינה, לחצו על הכפתור כאן למטה, והשאירו הודעה, ואחזור אליכם במהרה. תודה.